כל האמיצות שיצאו בקור הזה מהבית. שיעור יהדות והורות, אנחנו בפרשת ויחי, ולשיעור הזה קראתי גם לאהוב צריך ללמוד. ואנחנו, אני לפחות, כשאני קראתי את הפרשה, ראיתי שיש לנו כאן שיעור על אהבת הורים, על ביטוי של אהבה של הורה. הכותרת היא כאילו לא מובנת, כאילו מה יש כאן ללמוד לאהוב, הרי לאהוב זה דבר אינטואיטיבי, אנחנו אוהבים את הילדים שלנו, אנחנו אוהבים את הבני זוג שלנו, אנחנו אוהבים את המשפחה שלנו, אנחנו אוהבים את החברות שלנו. מה הבעיה בלאהוב? אין כאן שום עניין. אבל אהבה זה לא ממש מה שאנחנו חושבים. את רוצה מים? לא, זה כבר שמונה שבועות. הנה, יש פה. זה לא מים. לא מים, אוקיי. שמונה שבועות. לא, יש לי פוטה. אז אהבה יש בה את השורש הב. והב זה לא הב של כלב, אלא הב בעברית זה תן. אבל זה תן לכיוון שלי. זה הב, תן לי, תן לי. אבל זה לא בהכרח זה מה שזה אהבה. אהבה זה באמת תן, אבל תן לאחר. אהבה נבנית, אהבה נעשית מזה שנותנים לאנשים אחרים, ולאו דווקא מזה שמקבלים. הרב אליהו דסלר, שהיה במאה הקודמת אחד מגדולי הדור שלנו, הוא גילה לנו שאהבה זה תולדה של נתינה. זאת אומרת, יותר ממה שאהבה זה, אני אוהבת את מי שנותן לי, אני אוהבת יותר את מי שאני נותנת לו. זאת אומרת, אהבה זה יותר במהות של נתינה לאחר, מאשר לקיחה לעצמי. במילים שלו, הוא כותב, יותר ממה שהנתינה באה בעקבות האהבה, האהבה באה בעקבות הנתינה. הנתינה היא מולידה את אהבה יותר גדולה מאהבה שאוהבים את מי שנותן לי. אוקיי? כי כשאני בעצם, אם אנחנו חושבים את זה, אנחנו רואים שכשאני נותנת ועושה למען אחרים, אני בעצם משקיעה בהם חלק ממני. יש חלק ממני שמושקע בבן אדם האחר. אז בוודאי שיש שם הרבה אהבה. כן? כי זה משהו, זה מיד נהיה משהו שהוא חלק ממני. אז איך אפשר לא לאהוב חלק ממני? אז אין הורה שלא אוהב את הילדים שלו, ואין הורה שלא מחפש שיהיה לילדים שלו טוב, ושהם יהיו מאושרים. אנחנו תמיד אומרים, רק שיהיו מאושרים, רק שיהיה להם טוב, רק שיהיו בריאים. אבל צריך לדעת איך לאהוב אותם, כדי שכשהם יגדלו, הם יהיו באמת שיהיה להם טוב ושיהם מאושרים. בריאות לא תמיד בידיים שלנו, אבל עד כמה שאפשר. אז אנחנו צריכים לדעת איך להביא את האהבה הזו לביטוי, כדי שהתוצר הסופי יהיה מה שבאמת רוצים. אנחנו רוצים שהתוצר הסופי יהיה רק שיהיה להם טוב, רק שיהיו מאושרים. אז איך מביאים בן אדם למקום הזה, שכשהוא יהיה בחיים הבוגרים שלו, הוא ירגיש טוב והוא יהיה מאושר? איך מביאים את זה מהמצב של קיבלנו ילד למגדלים אותו לכזה דבר? אז ההורים שלנו, זה די בדורות האחרונים, אז ההורים שלנו ואנחנו כהורים, רצינו נורא ורוצים נורא לחסוך מהילדים שלנו סבל וכאבים ועוגמות נפש ואי נוחות. לא רוצים שיהיה להם קשה. למה? כי יש לנו חוויה לא טובה עם הקשה הזה. היה קשה. ומהקשה הזה אנחנו לא רוצים שיהיה להם, רוצים שיהיה להם טוב בלי שיהיה להם קשה. אנחנו בלי שיתאמצו. לא, בלי שיהיה קשה, בלי שיהיה כאבים. שיהיה בחלק, כן? וברוך השם, אנחנו בדורות שיכולים לתת, לעומת דורות לא רבה אחורנית, אז נותנים, ונותנים בלי הפסקה, ונותנים גם במקום, נותנים דברים במקום לתת את עצמנו. לא אנחנו באופן ספציפי, אבל זה דור כזה, שנותן דברים במקום לתת את עצמו, כי העצמו בעבודה עושה כסף, בשביל לקנות את הדברים שנותנים. זה מה שזה. אבל הורים שרק נותנים ונותנים ונותנים, שהם רק במקום של נתינה לילד, נותנים מתנות, נותנים מחמאות, נותנים דברים, עושים שתי שגיאות. השגיאה הראשונה, שזה לא נתינת אהבה, אלא זה קניית אהבה. ההורה לא נותן כאן שום דבר לאהבה, הוא בעצם קונה את האהבה של הילדים שלו.
כי ברגע שהוא יפסיק לתת, הוא כבר לא הורה טוב. למה את לא קונה לי? את אימא רעה. למה אתה לא נותן לי? את האבא רע. עושים חמוצים, מסובבים את הגב, נכנסים לחדר, תורקים את הדלת, כי לא קיבלו מה שהם רצו. כי עד היום הרגילו אותם לקבל מה שהם, מה שהם רוצים. זה קצת לוקח אותם באמת לכיוון של, של בעל חיים, לא של בן אדם. כי בעצם ככה מאלפים חיה. נותנים לה, אז היא עושה בשביל מה שנותנים לה. או שהיא עושה כדי לא לקבל את העונש. אבל היא לא עושה מכיוון שהיא רוצה. זאת אומרת, זה תלוי. אז אמרו חז"ל, זה כתוב במסכת אבות, כל אהבה שהיא תלויה בדבר, בטל דבר, בטלה אהבה. ושאינה תלויה בדבר, אינה בטלה לעולם. מה זה אומר? אהבה שתלויה במשהו, למשל, אני אוהבת אותך בגלל שאת מביאה לי שוקולד כל שבוע. אז בגלל זה אני אוהבת אותך, כי את מביאה לי את השוקולד. ביום שלא תביא לי את השוקולד, אני כבר לא אוהב אותך יותר. אף פעם לא קונים לי. כל החדר שלך מפוצץ של דברים ומתוויות עליהם שלא לבשו. אבל פעם אחת אומרים לא, וזה כבר אף פעם לא. כי האהבה היא תלויה בדבר. אתם רוצים, הילדים כאילו אומרים, אתם רוצים שנאהב אתכם? תמשיכו לתת. כי זה מה שהרגלתם אותנו. אנחנו מבינים שאתם אוהבים אותנו, רק שאתם נותנים לנו. אנחנו לא מכירים משהו אחר. אז בעצם לא נתנו כאן אהבה, לא לימדנו כאן כלום. כי לתת אהבה זה להשאיר ילד עם ידיעה של תחושה מה זה, איך זה להרגיש אהוב בזכות מי שאתה, כדי שהבן אדם יוכל לתת את זה הלאה. כי בן אדם שלא ירגיש בילדות שלו איך זה להרגיש אהוב בלי תנאי, לא תנאים, לא אפשר לתת מה שאין. אם בן אדם לא קיבל את זה, אז אין לו לתת את זה. זה, אפשר ללמוד את זה, אבל אין לו את זה באמת לתת ממקום של זה מולה בזמן הנכון. ושאינה תלויה בדבר, אינה בתולה, אינה בתלה לעולם. אם האהבה לא תלויה בדברים, בחפצים, בדברים שנותנים אחד לשני, אז זאת אהבה אמיתית. היא לא בתלה אף פעם, כי הדבר אינו בטל, כי אין שם כלום. אז כש... הדבר שבגללו מתנהגים בצורה מסוימת ייעלם מהשטח, אז גם ההתנהגות תיעלם. זה הולך אחד עם השני. אז זה הנזק הראשון של הנתינה האינסופית הזאת. זה ממש... והנזק השני זה שזה לא מאוזן. כי כשנותנים ללא הפסקה, זה כמו להשקות צמח בלי הפסקה. הוא ימות. זה להטביע אותו. הוא נרכב, אי אפשר. אבל באמת, חוץ מזה שהוא מת, הוא גם רכוב. לפני שהוא ימות, הוא יהיה רכוב. ממש. אז הורים שנותנים במטרה לרפד לילדים שלהם את החיים, מגדלים ילדים רופסים, כי הם כל הזמן היו בתוך מין ארסל רך כזה, שלא צריך להתאמץ בו, ואז שהם כבר צריכים לעמוד, יש להם רגליים ספגטי, ידיים ספגטי, לא מסוגלים לעמוד בשום דבר. להבדיל את זה הבדלות, אבל כשחשבתי על זה, עלה לי בראש, להבדיל, ממש להבדיל. המצחיקות האלה שמסתובבות עם הכלבים הקטנים האלה, כאילו זה אביזר אופנתי, והכלבים האלה הם כל הזמן רועדים, והם רותנים וחושפים שיניים ורוצים לנשוך, כאילו זה כבר, הפסיק להיות כלב, זה נהיה נחש, כאילו זה לא, כלבים לא מתנהגים ככה, כלב אמור להיות על הרצפה, ובדרך כלל הוא מקשקש בזנב, והוא מבסוט מהחיים שלו, ורץ ומתרוצץ, מה, למה על היד? כאילו, את אוהבת אותו? את אוהבת את הכלב? לא, את לא אוהבת את הכלב. זה לא לאהוב את הכלב, את לא נותנת לו להיות מה שהוא צריך להיות. הוא אמור לעמוד על הרגליים של עצמו, וללכת על הרגליים של עצמו, וליהנות מחברה של אנשים, ולא לפחד מהם. גידלת אותו לפחד. כי הוא לא יודע את עצמו. אז באמת להבדיל אלפי הבדלות, אבל ההשוואה ברורה, נכון? מה אני מנסה להגיד? אז כמובן שאנחנו יודעים שהדברים לא תלויים רק בנו, אנחנו לא מנהלים פה את העולם, יש לנו מישהו שמנהל את העולם, אנחנו יודעים שצריך מאוד להיזהר מכוחי ועוצם ידי עשה לי את החיל הזה, כאילו אני לבדי עשיתי, אבל אין ספק שיש לנו כאן גם... אנחנו צריכים גם להשתדל מהמקום של עצמנו, כאילו לא רק לשבת ולחכות שדברים ייפלו אלינו משמיים. צריכה לעשות כאן איזושהי עבודה. אז יש אמרה ידועה
במסכת ברכות, שכתוב בה, הכל בידי שמיים, חוץ מיראת שמיים. מה זה אומר? אפשר לקבל הכל מהשמיים, בפוטנציה, אפשר, במקום הנכון, בזמן הנכון, עם כמות התפילות הנכונה, זה אפשרי. דבר אחד אי אפשר, כאילו, אי אפשר לבקש מלמעלה כי זה לא יגיע, זה לא במניו, אי אפשר לקבל יראת שמיים. יראת שמיים זה משהו שבן אדם צריך להביא מעצמו, מתוך תוכו הוא צריך להביא. אבל כדי שזה יגיע, המקום הזה של היראת שמיים, צריך לעבוד על זה מאוד קשה, צריך לעמול על זה ממש, להשקיע בזה זמן ומשאבים ואנרגיה, צריכים להשקיע בזה, זה לא מגיע, זה לא מגיע באוסמוזה. זה, יש כאן עניין של השקעה. מדבר על זה הרבה הרמח"ל בספר שלו, מסילת ישרים, הוא מצטט את שלמה המלך במשלי שאומר, אם תבקשנה חכסף וחמתמונים תחפשנה. אז תבין יראת השם ודעת אלוקים תמצא. מה הוא אומר? הוא אומר, אם כמו סוחר שמנסה להרוויח כסף, הוא עושה את כל, מחפש את כל הדרכים כדי להגיע למקום שממנו הוא ירוויח כסף, ועשה עסקאות טובות, אם אנחנו נשקיע את המאמץ הזה, את אותו כוח של חיפוש, בחיפוש יראת השם, אז נמצא את זה. זאת אומרת, צריך באמת לרצות לחפש את זה. אם לא רוצים, לא מוצאים את זה. זה לא מגיע דופק בדלת. אומר, אני פה. לא, זה לא מגיע באריזה. זה צריכים לעמול ולעבוד בשביל להגיע לזה. ולמה זה גם כל כך חשוב? מכיוון שהרמח"ל מסביר לנו שכדי לעבוד על המידות שלנו, על עצמנו, אנחנו צריכים קודם כל יראת שמיים. למה? כי יראת שמיים עוברת דרך השכל. וכל העבודה שלנו נעשית מפה, גם על עצמנו. כדי שילד יגדל להיות מבוגר, שיכול להשיג לעצמו את כל הטוב הזה, ואת כל האושר הזה שיש בעולם, הוא צריך להתאמץ על זה הרבה. הוא צריך להתאמץ על זה כמו שמתאמצים על משהו שרוצים להשיג אותו בכל מצב. ורואים את זה הרבה פעמים גם אצל ילדים, דברים, נגיד מקצועות שהם אוהבים בבית ספר, הם יעשו, הם ילמדו אותם, יהיה להם ציונים מאוד טובים עליהם, כי כיף להם להשקיע שם, הם נהנים מזה. דברים שקל להם יותר לעשות, אז הם יעשו מזה יותר, ואז הם יצליחו, ואז ההצלחה מעצמה מעודדת, אז יש נטייה ללכת דווקא לכיוון הזה, איפה שקל לנו ונוח לנו. אבל הצמיחה האמיתית והגדילה האמיתית של הבן אדם לא מגיעה דווקא מהמקומות האלה. היא מגיעה דווקא מהמקומות האחרים, מהמקומות שדורשים עבודה. מהמקומות שאנחנו צריכים שם דווקא לעבוד על עצמנו יותר, בין אם זה למתן משהו או להגדיל משהו. התפקיד של ההורה בעצם הוא להיות מדריך טוב. מדריך טוב איך? בזה שהוא רואה את הילד שעומד מולו, הוא רואה מה החוזקות שלו, הוא רואה מה החולשות שלו, את החוזקות שלו הוא יעודד, והחולשות שלו הוא גם כן יעודד לעבוד עליהם. כי עד שלא מגיעים לאיזון בתוכנו, הדבר הזה שנקרא מאושר וטוב לי, חומק מאיתנו. כי זה לא בחוץ, זה בפנים. והעבודה צריכה להיעשות בפנים. כי כתוב לנו, הרי אנחנו יודעים, איזה הוא העשיר? השמח בחלקו. זאת אומרת שהעשיר לא מגיע מאריאלה מהלוטו, העשיר מגיע מבפנים, מהשמח בחלקו. מי ששמח עם מה שיש לו, הוא באמת עשיר. לא חסר לו כלום. אוקיי? אז אנחנו מדברים על משהו שמגיע מבפנים. על עבודה, על משהו שצריכים לעבוד כדי להשיג אותו, משהו שצריכים להתאמץ עליו. ואנחנו מדברים על זה שהורה, האהבה שלו צריכה לבוא לידי ביטוי בצורה נכונה, בזה שהוא יאזן בין שני הדברים האלה, בין לעודד את מה ש... כבר יש, וזה טוב ומוצלח וקל, לבין לעזור ללמוד איך למתן ולשייף ולעבוד על הדברים שמפריעים לצמיחה של הבן אדם, של הבן אדם קדימה. תוך כדי שאנחנו קודם נזכרתי בספר ישן שבטח חלקכן מכירות, שנקרא הנביא,
של ג'ובראן חליל ג'ובראן, מי שמכירה אותו. מה? אז יש לו שם קטע, נזכרתי בקטע שהוא כותב שם על הילדים. שנים נתתי את זה בתור מתנה ליום נישואים. באמת? לחתונה. הצ'ק והספר. והספר הנביא. אוקיי, אז הוא כותב שם על הילדים. ילדיכם אינם ילדיכם, כי פרי געגועי החיים אל עצמם. זה ברור מה שאני, או שאני צריכה להסביר את מה שאני קוראת? צריכים להסביר את זה. אוקיי. הוא אומר, הילדים האלה שיש לכם, הם לא באמת הילדים שלכם, אלא הם התוצרת, הפרי, כמו פרי של עץ, של הגעגוע שלכם לחיים עצמם. למה? מכיוון שהילדים שלנו ממשיכים את החיים שלנו. אז מכיוון שאנחנו מתגעגעים לחיים, אנחנו אלה שרוצים באמת להמשיך לחיות, אנחנו חיים דרך הילדים שלנו. דיברנו על זה גם שדיברנו על פרשת חיי שרה, שמתחילה במוות שלה. מכיוון שבן אדם נמדד במה שהוא משאיר אחריו, אוקיי? אז הילדים שלנו זה, זה הפרי שלנו. הפרי שלנו שיצרנו אותו בזה שאנחנו רוצים להמשיך לחיות, וזה בלתי אפשרי, כי אנחנו לא פה. אז הוא יוצא בהצהרה, תבינו, קודם כל, הם לא שייכים לכם, זה לא רכוש שלכם, הילד שלכם. הוא יצא ממכם, כי הוא פרי הגעגוע שלכם לחיים, הוא רק פרי של זה, הוא משל עצמו. והנה הוא מסביר, באים המה דרככם, אך לא מכם. חיים עמכם, אך אינם שייכים לכם. תנו לילדיכם את אהבתכם, אך לא את מחשבותיכם, כי להם הגיגיהם. הוא אומר, הילדים זקוקים לאהבה של ההורה, מה אנחנו חושבים וכל הדברים האלה לא אמורים להעסיק אותם בכלל, כי המחשבות שלהם נמצאות במקום אחר לגמרי. אנחנו לא נמצאים על אותו פליין של מחשבה בכלל. גופם ישכון בבתיכם, אך לא נשמתם, כי נשמתם מסתופפת בבית המחר. הנשמה שלהם, כאילו הם כבר שם, כבר מחוץ לבית, הם כבר בעתיד, לאן שאנחנו כביכול לא שייכים, אנחנו שם כבר לא נהיה. שם לא תוכלו לבוא אף בחלומותיכם, אנחנו אפילו לא יודעים איך זה ייראה, אז איפה שאנחנו לא נהיה. אפשר לכם לחפוץ להיות כמותם, אך אל לכם לעשותם כמותם. כאילו זה יכול לראות נחמד וקול, אבל כאילו זה מגוחך. כי החיים פניהם קדימה ולא אחור, והם לא יתרפקו על האתמול. אנחנו יושבים ומדברים על איך היה אז, ואיך עשינו אז, ואיך היה בצבא, ואיך היה בטיול ההוא, ואיך עשינו. והם מדברים על מה שהם יעשו, זה במקום אחר. אבל זה שלב אחר, הם כן ידברו אחרי אז. כי אנחנו כבר לא נהיה פה. אז נזכרתי בזה, מכיוון שעוד הפעם הוא מדבר כאן על הרעיון, שבעצם יש כאן עניין של אחריות הורית, שאנחנו מביאים ילד, זה לא כמו הכלבלב הזה שמחזיקים אותה ליד, זה לא בשבילנו, כן? לקנות יצור, כן, בעל חיים ולקחת אותו על הידיים, זה לא פייר בשביל היצור הזה, זה לא מה שהוא נועד לעשות, הוא לא אמור להיות אביזר אופנתי שיישב לך על היד, לא לשם כך הוא נברא. אז כשמפריעים לו להיות משהו, הוא הופך להיות משהו אחר נוראי, שהוא נוראי. אז הוא בא ואומר, גם הילדים שלכם לא באמת שלכם. הם דרככם, הם מהגוף שלכם, אבל הם לא באמת שלכם, כי הנשמה שלהם שייכת למקום אחר כבר, ואתם לא יכולים להתייחס אליהם כאל שלוחה שלכם. כן? אבל יחד עם זה חשוב לי להדגיש את העניין שהם ילדים. הרבה פעמים הורים חושבים שזה נורא קול להתייחס לילדים קטנים כאילו הם מבוגרים נמוכים. אבל ילדים הם לא מבוגרים נמוכים, הם ילדים. המוח שלהם עוד לא מוח של מבוגר, הם לא מסוגלים לחשוב בצורה אבסטרקטית כמונו, הם לא יכולים לחשוב מחשבות על מחשבות על שאלות, לא ברור להם מה שברור לנו. הם ילדים מבחינה שכלית, התפתחות שכלית, הם ילדים. וצריך וגם ההורמונים שלהם והרגשות שלהם בהתאם. אז זה לא נכון להתייחס אליהם כאל מבוגרים נמוכים. ילדים הם ילדים, לא צריכים להתייחס אליהם לא יפה, אבל לא צריכים גם להעמיס עליהם את העומס הזה של האחריות של אתה מבוגר נמוך. לא, הוא ילד, הוא אמור שיהיה אפשר בשבילו להתנהג כמו שילד מתנהג. אז את אותו רעיון
ג'ובראן חליל ג'ובראן מתאר בספר, דוד המלך כותב בשש מילים בספר תהילים, הוא לא צריך בית שלם. לא צריך עמוד, רק שש מילים. כחיצים ביד גיבור כן בני הנאורים. הוא בא ואומר, הילדים הם דרך הקשת, אבל לא שייכים לה, נכון? והקשת זה כאילו ההורים בעצם, ובלי הקשת החץ פשוט יש את המקל על האדמה, אז הוא חייב את ההדרכה הזאת של הקשת, לאן שהקשת תכוון, זה הכיוון שאליו הוא יעוף, החץ, יחד עם זה הוא יעוף, הוא מתנתק, הוא לא חלק מהקשת, וגם ככל שהמיתר יהיה מתוח יותר, שזה פחות נוח לחץ, כי הוא לחוץ יותר, החץ, אבל ככל שהמיתר מתוח יותר, החץ אף מגיע רחוק יותר, מצליח להגיע למקומות רחוקים יותר. תגידי לך את המשפח של דוד. כחיצים ביד גיבור, כן בני הנאורים. ילדים כמו חוץ, כן, אז זה תלוי בהורים לאיזה כיוון וכמה רחוק הילדים שלהם יצליחו להגיע. במה זה תלוי? במתיחה של המיתר. זאת אומרת שאנחנו מדברים כאן איזשהו בלנס של בין איזה מדהים הקשקוש שציירת לי, ותולים באמת קשקוש בלבוש על המקרר ומתלהבים ומראים לכל האורחים, וזה באמת לא בסדר. באמת לא, כאילו צריך שיהיה איזושהי התאמצות של הילד לפני שאנחנו רואים לו שזה מקסים ונתלה את זה למקרר. זה לא יכול להיות שאני אעשה ככה, תתלי לי. לא, זה לא שאתה תליה, אבל לא, לא. אם עבדו עליהם, אם הם קשקשו אותם הרבה זמן, זה משהו שהם השקיעו בו, אז מקסים, כי הצבעים נורא יפים וזה, ואנחנו נתלה את זה. אבל לפעמים הילדים מחפשים משהו אחר, נושאים ככה, תתלי לי. לא, זה לא משהו ששווה תליה. כאילו צריך להתאמץ על הדבר כדי שאפשר יהיה לתלות אותו. היום מקלקלים את זה נורא לילדים. אין להם תחרויות כבר, כולם מקבלים מדליות. אז בשביל מה להתאמץ? על מה להתאמץ? אין על מה, זה פרס השתתפות, זה פרס השיער היפה יותר, זה השיער נעליים הנקיות יותר. בשביל מה להתאמץ? על מה? כולם מקבלים, ברגע שכולם מקבלים מדליות, אז לאף אחד אין מוטיבציה לשנות שום דבר. אין מוטיבציה להתאמץ. זה בתוך הדובר, איפה הדובר? בתהילים, כף זין. אני אף פעם לא הבנתי את זה כל כך טוב שעכשיו נזכה. אני שמחה. מה כתוב בתהילים? המשפט? כחיצים ביד גיבור, כן בני הנאורים. אוקיי, זה מלך. כן בני הנאורים. גאוניות. זה ההבדל בין ערבי ליהודי. לא, סתם, זה היה סתם רב. סתם. לא הוריד את זה בהרגע. סתם, אני לא הייתי אומרת את זה בהקלטה אם זה לא היה סתם. זה מוקלט, אנחנו מקליטים. אז כהורה שמסתכל על הילד, הוא צריך לראות שדווקא במקומות שבו הילד חלש, שם הוא באמת צריך יותר עזרה ויותר עידוד, כן להתאמץ במקום הזה. דווקא במקום הזה להתאמץ. זה לא חוכמה לעודד דברים שהבן אדם כבר מוצלח בהם בכל מקרה, כי הצלחה בעצמה מעודדת. הוא כבר מצליח וזה מעודד אותו. החוכמה היא להתאמץ במקומות שקשה, ואז להצליח, כן? ואז להיות גיבור שמצליח. כן. להתגבר ולהיות גיבור. ההורה זה הקשת, כן, ההורה זה הקשת. אז זה המקומות שלא לרפד. כאילו, אם ילד יש לו קנאה, צריכים לעבוד על זה. ילד שמקנה באחרים כל הזמן, בעין שלו צרה לילדים אחרים, למה לא יש ככה ולא יש ככה, צריכים לעבוד על המידות האלה. יש ילדים שקשה להם לחלוק. הם באים הביתה ולא, אל תיגע לי בצעצוע הזה ואל תיגעו לי בצעצוע הזה וקשה להם. זה מקום שצריך לעבוד עליו. אם ילד כועס, יש לו נטייה להתכעס מהר, זה מקום שבו צריך לעבוד עליו. איך זה כבר שאלה אחרת, אבל זה מקום שצריך לעזור לילד, לתת לו כלים לעבוד דווקא שם, דווקא במקום הקשה הזה. אם ילד, שנייה אחת, אולי תחכי, אולי יהיה לנו תשובה, אוקיי?
אם ילד הוא עצלן, יש לו תכונה של עצלות, של כבדות, אז זה המקום שצריך לעבוד עליו. אם ילד או ילדה, כן, לא משנה, נותן לאחרים שידרכו עליו, גם זה מקום שצריך לעבוד עליו, נכון? ילדים ביישנים מדי, כי קצת ביישנות זה נחמד, כי זה צנוע, אבל ילדים ביישנים מדי, גם על זה צריך לעבוד, גם נקודה שצריכים לעבוד עליה. ילדים שקשה להם להתחבר, לא מצליחים ליצור חברים, אז זה המקום שבו צריך לעבוד. לא בלחוס על הילד למה אתה לא מצליח לעשות חברים, אלא ממקום יצירתי לעזור לו לשבור את ההרגל של עצמו, לשבור את המידה הפנימית הזאת שלו, ולצאת מהקופסה של עצמו גם במחיר של אני אפגע. כי מהמקום הזה אנחנו גדלים. מזה באמת גדלים. במינונים קטנים, כן, לא חושפים את הילד לטראומות שאחר כך לא מתגברים עליהם שנים. אז צריך להיות נתינה עם הכוונה, נתינה גם עם כיוון, והכיוון נמצא בעיניים שלנו, של ההורים, כי אנחנו נמצאים במקום גבוה יותר מבחינת הזמן, ויכולים לראות, יש לנו את ניסיון העבר כדי לראות, אם אנחנו הולכים בדרך הזו, אם נכוון לשם, זה מגיע למקום שאנחנו לא רוצים. אז בוא, איך היא אומרת בווייז, ריקלקולייט. אז אנחנו בפרשה האחרונה של חומש בראשית, פרשת ויחי, וכמו, זה הפרשה שחותמת את ספר בראשית, וכמו הפרשה שחותמת את כל התורה, את חומש דברים, פרשת וזאת הברכה, ששם משה מברך את כל השבטים, ואז עולה להר ונאסף, נאסף לעמיו, גם שם, גם בפרשה שלנו, יש ברכות, סוף חומש, יש ברכות, הברכות של יעקב לבנים שלו. וגם בסוף הפרשה הזאת יש מישהו שנאסף לעמיו. גם יעקב וגם יוסף, שניהם נאספים. זאת אומרת, אנחנו מסיימים את הפרשה, את החומש הזה, ומתחילים את יציאת מצרים. זהו, אנחנו עכשיו התחלנו את הגלות במצרים. 70 נפש ירדו מצרימה, התחלנו את הגלות. אז חומש שמות אנחנו נעסוק בגלות מצרים. אז מה, איך אני בכלל משווה בין משה ליעקב? כאילו מעבר לזה שיש כאן ברכות, משה לא היה אבא של השבטים. יעקב מברך את הבנים שלו, אבל באיזה, מאיפה יש למשה את הזכות כאילו לברך את הבנים של יעקב? הוא לא אבא שלהם. אז ויש הרי עניין לאבות לברך את הבנים. אנחנו יודעים את זה שההורים נוהגים לברך את הילדים שלהם בערב שבת, בברכת הבנים וברכת הבנות. אתם מכירים את הברכה הזאת? אוקיי. אז יש עניין של ברכה, של להעביר את הברכה מההורים לילדים. הרבנית ימימה גם אומרת שחכמי הקבלה אומרים שכשאנחנו מניחים את הידיים על הראש, מעל הראש של הילדים, זה כמו 10 צינורות של שפע שמגיעים מלמעלה. בגלל זה גם הכהנים שמברכים הם עם הידיים בצורות, זה ממש כמו צינורות שאם היינו יכולים לראות את זה, זה בטח היה מדהים, אבל אנחנו לא יכולים לראות את זה. אבל זה יוצא משם. אז שניהם בעצם, גם משה וגם יעקב, בנקודה שהם הולכים למות. יעקב יודע שהוא הולך למות, משה יודע שהוא הולך למות, ואנחנו רואים, אברבנל, שזה אחד הפרשנים של התורה, כותב למה דווקא מברכים לפני המוות, כי כותב כי תפילות הצדיקים מקובלות יותר בשעת המוות, להיות יותר מדבקים ביוצרם, כאילו שיש בשעת המוות, השכינה עומדת למרשות הצדיק, אז יש יותר... הוא כותב, יותר בשעת המוות להיות מדבקים ביוצרם, זה קרוב יותר, זה קל יותר לברכות להתקבל, כי השכינה עומדת שמה. וכותב, ולכן היו האבות כולם מברכים בשעת מותם, כדי שתקובל יותר ברכתם, כי לברכה באותו רגע יש עוצמה יותר גדולה. משה אמנם לא היה אבא שלהם, אבל הוא היה מנהיג שלהם, הוא היה המורה שלהם, המורה הרוחני שלהם, ותלמידים הם על תקן ילדים, זה תמיד ככה, תלמיד הוא על תקן ילד של המורה שלו,
במסכת סנהדרין כתוב, בכל אדם מתקנה חוץ מבנו ותלמידו. זאת אומרת, בנו ותלמידו זה באגודה אחת, שזה אותו דבר. זה היינו הך. בנו ותלמידו במובן הזה זה היינו הך. אז עם ישראל היו תלמידיו של משה. יעקב מברך את הבנים שלו כי הוא מכיר אותם. הוא יודע מי זה כל ילד וילד שלו, והוא יודע מה כל ילד שלו צריך. ואיך עכשיו, המילים האחרונות שאני נותן לכם, זה הולכת להיות ההכוונה שלי, הכיוון שאני מכוון אתכם לעתיד. אני נותן לכם, זה לא רק תפילה, זה לא רק בקשה, אני מברך אתכם שככה זה יהיה. אני קובע כרגע מה שיהיה. זה צוואה. זה גם מעניין לראות שהסדר שבו הוא נותן את הברכות, זה גם אחר כך הסדר שבו השבטים יקבעו את המאהלים שלהם מסביב לאוהל מועד במדבר. זה נורא מעניין, יש כאן דברים כאילו ממש מרתקים. אז כתוב לנו בפרשה, ויקרא יעקב אל בניו ויאמר, היאספו ואגיד עליכם את אשר יקרא אתכם באחרית הימים. יקבצו ושמעו בני יעקב ושמעו אל ישראל אביכם. מה קרה? מה פספסתי? כלום. לא אני. אוקיי. אז רש"י מפרש, ואגיד עליכם, שאומר לה, ואגיד עליכם את אשר יקרא אתכם באחרית הימים, ביקש לגלות את הקץ, ונסתלקה שכינה ממנו, והתחיל אומר את דברים אחרים. רש"י אומר, ברגע שהוא אמר, אשר יקרא אתכם באחרית הימים, השכינה אמרה, סליחה, לא, אנחנו לא מגלים להם מתי נגמרת הגלות ומתי מגיע משהו, אנחנו לא קוראים עתידות, אתה לא יכול לגלות להם את זה, אנחנו לא מרשים לך. אז מכיוון שפתאום נעלמה השכינה, אז הוא התחיל לדבר על דברים אחרים, הוא כבר לא גילה להם מה יהיה באחרית הימים. אבל הרש"ר הירש, שזה הרב שמשון בן רפאל הירש, זה הרב גרמני ב-1800 עם האחרונים, הוא נפטר ב-1888, כאן נזכור. בגרמני הוא היה רב, והוא ידע לשחק עם השפה העברית בצורה מדהימה, זאת אומרת, לקרוא את הפירושים שלו לפסוקים, לכל פסוק יש לו מגילה, זה לא רש"י, רש"י כותב בקצרנות, ביקש לגלות את הקץ, נסתכל ממנו שכנה, והתחיל לומר דברים אחרים. הרש"ר הזה היה כותב שני עמודים, יש לו המון על מה לדבר. אז הרש"ר הירש מסתכל קצת אחרת על הפסוק הזה, והוא אומר שלדעתו בכל ברכה שיעקב נתן לבנים שלו, יש כן נבואה לעתיד. בעיניו יש כן נבואה. למשל, כשהוא אומר בברכה שלו ליהודה, הוא כותב ככה, יעקב שוכב על ערש מותו בעת תחילתה המוקדמת של האומה. אבן פינה הונחה זה עתה, והוא צופה על הנצר האחרון משבט יהודה. יש איזה שלב בתוך הברכה של יהודה, שהרש"ר הירש זה מה שהוא מתאר. הוא אומר, יעקב בעצם שוכב על ערש מותו, והוא מניח את אבן הפינה של העם הישראלי, של עם ישראל, כי אנחנו עם שיצאנו מהשבטים האלה. כן, אז זאת אבן הפינה. יהודה שם אותה במקום נכון, והוא מסתכל בתוך הברכה שלו על האחרון של בית יהודה, כי הוא מדבר שם על המלכים שיצאו מבית יהודה. בברכה, אנחנו אחר כך נגיע לזה, אני מקווה שנשים לב לזה. אבל הרעיון הוא שהרש"ר הירש טוען שבתוך הברכות יש כן נבואות, כי שומעים דברים שבעצם מכוונים לכיוון העתיד, ולאו דווקא על מי אתה ומה אתה ומה התכונות שלך. אז הוא מסתכל על העתיד, והוא משאיר להם את הצוואה שאומרת, תשתמשו בכישרונות שלכם, אבל תעבדו על החולשות שלכם. שזה בעצם השילוב הנכון של האהבה של הורה, שהיא לא רק נתינה אינסופית שמחלישה, ולא גם ההפך מרק נתינה, שרק לדרוש ורק להיות לא מרוצים ורק להעביר ביקורת ורק להגיד מה לא בסדר, שזה שובר את הילד, זה שובר לו את הנפש שלו, אלא שילוב של שני הדברים האלה בצורה מאוזנת אצל כל ילד, כי אצל כל ילד זה שונה, איך צריכים ללכת עם זה, של לעודד להשתמש בכישרונות,
ולעודד גם לעבוד על על החולשות שלכם. זה השילוב הנכון. הוא אומר, אני מצביע על הכוחות שלך ילד כדי לעודד אותך להמשיך בדרך הנכונה, אבל אני מצביע גם על החולשות שלך כדי להתריע בפניך שתדע איפה אתה עלול ליפול, איפה זה עלול להזיק לך או איפה אתה עלול להזיק לאנשים האחרים אם אתה ממשיך בדרך הזאת ואתה לא עובד על המקום הזה כדי למתן אותו קצת או להגדיל אותו אם צריך. בכזה. איפה צריך להיזהר? זה בעצם מה שהוא אומר להם. הרב מנחם ליבטג מישיבת הר ציון, יש להם אתר נהדר עם, באמת עם רבנים יותר מודרניים, כאילו זה לא, לא נשענים, הם נשענים כמובן על כל החזל והכל, אבל האופן שבו הם מפרשים את הפירושים שהם נותנים והפרשנים שהם מביאים זה קצת אחרת. איזה ישיבה? הר ציון. הוא כותב ככה, הוא בעצם מסכם את מה שאני אומרת. ורק חשוב לי להגיד שזה הפוך. אני קודם חשבתי על זה, רק אחר כך מצאתי את המקור, לא מצאתי את המקור. מה? ליבטג. ליבטג. הוא של ליבטג שהיה באפטר. יכול להיות, אני לא יודעת. הוא גר בארץ. אוקיי. יעקובץ'. אוקיי, אז הוא כותב ככה. במתן הברכות מתפקד יעקב כאב וכמחנך, ועל כן הוא מצביע בפני כל אחד מהבנים על הפוטנציאל הגלום בו, אך גם על הנקודות הטעונות שיפור. מטרת הברכות אינה, אם כן, לקבוע את גורלם של השבטים, אלא להנחות אותם. ללא ספק קיים גם ממד נבואי מסוים בברכותיו של יעקב, הוא מסכים עם הרש"ר הירש, אך לא באופן השולל את עקרון הבחירה החופשית. זאת אומרת, הוא לא מכתיב להם מה יקרה, הוא לא אומר להם זה המתכון ולזה אתם צריכים, אלא נותן להם כיוון עם הדרכה ואומר להם, צאו המפתחות בפנים, אתם אבל צריכים לדאוג לאוטו. אבל הברכות מוזרות. חלק מהברכות בכלל לא נשמע כמו ברכות. חלק מהברכות נשמע ההפך של ברכות. ובכל זאת אותה אהבה. כי זה מה שהרגע דיברנו עליו, ובוא נראה איך בדיוק, זה בדיוק ככה. וזה גם המקום שבו אני עושה איזשהו קשר גם לחג חנוכה שנפרדנו ממנו בתחילת שבוע שעבר, כי הרעיון הזה שדווקא בתוך החושך, דווקא בתוך האפלה הכי גדולה, דווקא משם מתחיל לצאת האור, דווקא שם יוצא אור. כמו שאנחנו הדלקנו את הנרות של חנוכה בימים הכי קצרים של השנה, או בלילות הכי ארוכים של השנה, בזמן של השנה שבו החושך יותר גדול מהאור. אז הכי חשוך זה לפני השחר. לפני שהשחר עולה, אז הכי חשוך. שמיים, אין חושך. ודווקא כשהכי חשוך, דווקא במקומות הכי חשוכים של עצמנו, משם יכול לצאת אור מאוד גדול. דווקא מהמקומות האלה. בספר הזוהר כתוב שכשיעקב בא לסוכה בתור אושפיזין, הוא אומר את הפסוק, אז יבקע כשחר אורך. זה מה שהפסוק שיעקב אומר שהוא אומר בסוכה. והזוהר אומר לנו לשים לב לאותיות, אז יבקע, זה אותיות יעקב. זה אותיות יעקב. אז אנחנו מדליקים, הנה יעקב שלנו מהפרשה שלנו עכשיו, מתקשר לנו לחנוכה, להדלקת האור, מהמקום הכי חשוך יוצא אור גדול. כן? ובתוך החושך אנחנו מדליקים נר אחד, כי מעט מן האור דוחה הרבה מן החושך. כן? זה אמר רבנו בחיי בספר חובת הלבבות, כך הוא כותב. מעט מן האור דוחה הרבה מן החושך. בתורת הסולם של הרב אשלג הוא כותב נורא יפה על הרעיון הזה שאנחנו מדברים עליו. ידוע כי אין שום דבר מתגלה בצורתו האמיתי, אלא רק בדבר והיפוכו. זאת אומרת, אנחנו יכולים להבין דבר רק על ידי זה שאנחנו מבינים את ההפך שלו. אנחנו מבינים חושך בגלל שיש, אנחנו מבינים, בגלל שיש אור, אנחנו מבינים מה זה חושך. בגלל שיש חום, אנחנו יכולים להבין מה זה קר. אחרת לא היינו יודעים, אין לנו למה להשוות את זה. אז הדבר קיים בגלל שיש לו את ההפך שלו. וזה אומר כי יתרון האור מן החושך, זה אותו רעיון.
זאת אומרת שכל דבר מראה על חברו שדווקא על ידי דבר והיפוכו. זאת אומרת, ההפוך שלו מראה עליו. האור אומר, זה חושך, החושך אומר, זה אור. ואחרת, אחרת לא היינו יודעים שיש או זה או זה. דווקא על ידי דבר והפוכו אפשר להשיג את מציאותו האמיתי של המושג הנגדי. ומשום זה אי אפשר להשיג את הדבר בתכלית הבהירות. בגלל שאתה לא באמת יכול לדעת בדיוק מה זה הדבר, מכיוון שהדבר הזה הוא בין שני הפכים. מה זה מר ומתוק? אין לנו שם לזה. כי זה שני הפכים. שנאה ואהבה. שני הפכים. אז דווקא מתוך הקשיים, דווקא מתוך התמודדויות, דווקא מתוך סבל, רק משם אפשר למצוא את האור שידחה את החושך הגדול הזה. וככה באמת נכון לאהוב את הילדים דווקא ומתוך החולשות שלהם. כי אנחנו צריכים להבין את בתוך החושך הזה, בתוך החולשות, טמון אוצר. יש שם פוטנציאל אדיר שצריך להתגלות. אם רק נעמול עליו, זה מה שהתחלנו עליו, צריך עבודה. צריך לעמול על הדבר הזה, צריך להתאמץ עליו בשביל להגיע אליו, למקום הזה. אבל מהמקום הזה יוצא יהלום, שם הפוטנציאל נמצא. לא הבנתי איך, טוב, אנחנו נדבר על זה אחר כך. אז דיברנו על זה, אנחנו צריכים למצוא את הדרך הזאת, את שביל הזהב של ההורים, מצד אחד לא לרמוס את הערך, ומצד שני לא לפנק יותר מדי. לא להצביע כל הזמן על החולשות והפגמים, אבל מצד שני גם לא להתעלם מזה שהם קיימים. לא בגלל שזה לא יפה ולא טוב, אלא מכיוון שבמרכאות בתוך הלא טוב הזה גלום משהו אדיר, אם רק נצליח לעשות את למצוא את ההפך הזה שלו שם. לדוגמה, אחד הדברים, ילדים עקשנים, עם ילדים עקשנים בדרך כלל אני שומעת המון תלונות על ילדים עקשנים, וזה מוציא הורים מדעתם, כי ילד עקשן שמתעקש לא לעשות מה שאומרים לו. והם מתעצבנים על התכונה הזאת של העקשנות. אבל צריך להבין שהתכונה של העקשנות זו תכונה נהדרת. בגלל שרק מי שעקשן ונתפס בדבר יכול להתמיד עד הסוף. אם אין לבן אדם עקשנות הוא לא יתמיד. אבל הממה, בדיוק, זה צריך להיות במידה הנכונה. ולכן קוראים לזה בשפה העברית האמיתית, מידה. כי זה צריך להיות במידה הנכונה. הצד השני של העקשנות הנוראית הזאת, שהיא באה לנו, לילד, זה עקשנות שמסוגלת להביא להישגים לא נורמליים. ההתמדה, להידבק במשהו ולא לעזוב אותו, כמו בולדוק, שלא, שתופסים ולא עוזבים. אז זה לא דבר רע. צריכים להבין שבתוך הדבר הזה, אם אפשר יהיה לגלות את הצד השני של הירח, את הצד ה... אז איזה יופי יש שם בצד השני. אפשר לדבר רגע בין לעקשן למתמיד? כן. עקשן הולך עם הראש בקיר. מתמיד גם שומע וגם מתעקש. אז אני חושבת, תכונה של עקשן היא לא טובה ואי אפשר... יש מתמיד ויש עקשן. אז מה שאני רוצה להגיד לך, שאת עושה ככה, ואני אומרת לך שזה ככה. זה ככה. זה דבר והיפוכו. זה מה שזה, זה לא או-או. אם שניהם נמצאים, אנחנו רק צריכים להביא אותם למקום שזה יהיה במידה הנכונה. שזה יהיה בזווית של המידה הנכונה. זה עבודה מאוד קשה. וזה לא רק עבודה יותר מאוד קשה, זה עבודה שיכולה להמשיך לכל החיים גם, אבל זה לתת מתנה לילד. אם הוא יצליח, לא אם את תצליחי. תצליחי ללמד אותו את המידה הנכונה. אוקיי, אבל איך אנחנו מלמדים? לא, אבל איך אנחנו דיברנו את זה? אבל לא נכון, אנחנו מדברים על זה כל הזמן. זה מתחיל מדוגמה אישית. זה דרך ללמד. אנחנו לא מדברים לייצר כאן שבלונות של אנשים שמרגישים וחושבים ומתנהגים אותו דבר. אופי, זה לא דבר מולד. אנחנו לא נתווכח על זה. לא נתווכח על זה. כי כל המחקרים, 50-50, 80-70, 70-30, עזבי. אנחנו יודעים שזה שילוב של מולד ונרכש. אנחנו לא יודעים באיזה מינון זה בדיוק.
אבל זה שילוב. זה לא טבולה רסה, וזה גם לא נולדים עם אופי. זה בין לבין. אוקיי, אז אנחנו רוצים להגיע למצב השלם הזה, למין במרחוק שלמות, שזה בעצם שלום פנימי. ושלום פנימי זה המקום שבו, דיברנו עליו בהתחלה, שטוב לו והוא מאושר, הבן אדם, כי יש לו שלום פנימי. אז בוא נראה. בוא נראה מה יעקב עושה, וננסה מזה, מהדוגמאות האלה, ללמוד. כמו שאמרנו, קראתי מקודם, הפרשה מתחילה, ויקרא יעקב אל בניו ויאמר, האספו ואגיד עליכם את אשר יקרא אתכם באחרית הימים, יקבצו ושימעו בני יעקב ושימעו אל ישראל אביכם. עכשיו, לפני שאני עושה את הרשימה של זה, אני רוצה להגיד את הפירושים לפסוקים האלה, זה כמובן רש"י, זה הרמב"ן, רבי משה בן מימון, זה הרש"ר הירש, רבי שמשון בן רפאל הירש, וגם קצת משלי. Okay. אז זה מין כזה... אני מעט מאוד, הרוב זה הם, אבל היה פה ושם היה לי איזה הערה. הערה באלף. אז ראובן, מה הוא אומר לראובן? ראובן בחורי אתה כוחי וראשית עוני, יתר סט ויתר עז. פחז כמיים אל תותר, כי עלית משכבי אביך, אז חיללת יצועי עלה. זה נשמע לכם כמו ברכה? לא. לא נשמע כמו ברכה. תוכחה. איזה מין ברכה? זה ברכה. לפני שאתה הולך, עושה ביי ביי לעולם, זה מה שאתה אומר לבן הבכור שלך? בואי נה, אם זה ברכה, עדיף לא כללות. נכון? היינו חושבים. אבל זה לא מה שהוא אומר. הוא אומר לו, תשמע, יש לך המון כוח, כי אתה הבן הראשון שלי. אתה הפעם הראשונה שלי זה אתה. אז אתה מלא כוח, כי זה כוח של משהו שאף פעם עוד לא היה בו שימוש. זה כמו התותח שנראה זה ראשית עוני, יש לך הרבה כוח, אבל הבעיה שלך... שאתה קופץ למיטה למיטה. לא, הבעיה שלך שאתה פזיז ואתה אימפולסיבי. הוא נותן לו דוגמה, זה כמו שכש... שהם הרגו את כל ה... לא, שהוא החליף, הוא החליף את המיטה של... כן, של אבא שלו. כי הוא חשב שזה ילד טובה. הרעיון שלו היה פזיז, הוא לא חשב את זה עד הסוף, ושיש לך הרבה כוח חשיבה ויכולות כאלה מדהימות, אתה צריך לקחת, להבין, להיות אחראי על הכוח הזה שיש לך, ולא להיות כזה אימפולסיבי. אז הוא אומר לו, אתה חזק, אתה מלא, יש בך הרבה און וחוכמה, אבל אתה צריך להשתמש בזה במתינות, לא להיות פזיז. אוקיי? ברכה או לא ברכה? ברכה. ברכה. שמעון ולוי. רגע, שלוף. שמעון ולוי, אחים, כלי חמאס מחורותיכם, בסודם אל תבוא נפשי, בקהלם אל תחד כבודי. כי והפעם הרגו איש, וברצונם יקרו שור, ארור הפעם כי אז, ועברתם כי קשתה, החלקם ביעקב והפיצם בישראל. וואו. נשמע לכם ברכה? לא. אימאלה. ברכה? מה הוא אומר להם? תקשיבו לי. תקשיבו לי, בנים שיקרים שלי. אתם אחים. חשובה לכם האחדות, חשוב לכם כבוד המשל למשפחה. אחים זה ממילה מאוחים, דבוקים ביחד. אם פגעו באחותי, פגעו בי. והחום הזה של האהבה הזאת, חום יכול להיות מדורה נעימה, וחום יכול להיות שריפה ביער. צריך לדעת לשלוט בחום הזה. בחום הזה שיש לכם בלב, צריך להיזהר, כי מה יש מלבה יותר מדי, זה נהיה אחרון אף, אתם כבר נהיים משמידים, הרגתם בגלל שהאש לובתה יותר מדי, הרגתם עיר שלמה, רמסתם את כבודי, ביישתם אותי, ככה לא מתנהגים, לא מתאים לכם ככה להתנהג, תשתמשו במה שיש לכם בצורה אחרת, אבל מכיוון שאני יודע שיש לכם הרבה מזה,
אז אני לא לוקח צ'אנסים, אתם לא מקבלים נחלה בארץ ישראל, אתכם אני אפזר בין השבטים. שבט לוי בכלל אין לו נחלה, אנחנו יודעים. שבט לוי תלוי בחסדם של בני ישראל, במעשרות ובתרומות שמביאים לבית המקדש. החלקם ביעקב והחיצם בישראל. אני מפזר אתכם שלא תהיו ביחד, כי ביחד האש מתלבה. אנחנו צריכים שהאש הזאת תהיה מפוזרת בכל הארץ, וכך יהיה נעים. נכון? אנחנו ככה ממתנים את הדברים. אז זה מה שאני אומר לכם. את העוצמות של החום הזה שיש בכם, תפנו בצורה אחרת, שתהיו בריכוזים קטנים, אז זה יישאר חום טוב, שאפשר באמת להתחמם לידו, ולא חום שמקלה ושורף יערות. מה? לא, הוא מראה להם את שני הצדדים של אותה תכונה. הוא מראה להם את הטוב של התכונה הזאת, והוא מראה להם גם את הצד השני של התכונה הזאת, כדי הוא אומר להם, זה הדבר שאתם צריכים ללמוד לאזן. זה המקום שבו אתם צריכים ללמוד לאזן. הרש"ר הירש כותב ככה, הסכנה העומדת לאומה מפאת כעסם ופזיזותם של שמעון ולוי, קיימת רק בעת פריחתה של האומה, כשאנחנו בארץ ישראל, כשהיא מהווה ציבור רב כוח, העלול בנקל להימשך אחרי השפעת שני השבטים האלה, אם הם שניהם ביחד מאוחדים, כי הם מלאים בהכרה כחם ושבוערת בהם תחושת אחווה. החום הזה שלהם כשהם ביחד זה מכחיד ערים, צריכים להיזהר מזה. ומשום כך חפיצם בישראל, במדינה היהודית הפורחת הם צריכים להיות מפוזרים. כשהם מפוזרים, הסכנה נעלמת. אומרים את זה דרך הגמרא שתדעו גם על היהודים, משווים את היהודים למלח. אומרים, כשהרבה יהודים ביחד, מלח לא טעים. מקדיח את הקדרה, יותר מדי מלח. אבל כשמפזרים את היהודים בכל את המלח, על שטח גדול, אז זה טעים. גם עלינו אומרים את זה. זאת אומרת, אולי גם אנחנו שמעון ולוי, הרבה שמעון ולוי נשארנו. מי אומרת עלינו? האחרים. ואז הגענו ליהודה. אומר לו ככה, יהודה, אתה ידוך אחיך, ידיך בעורף אויביך, השתחוו לך בני אביך. גור אריה יהודה, מטרף בני עליתה, קרא רבץ כאריה וכלבי מי יקימנו. לא יסור שבט מיהודה ומחוקק מבין רגליו עד כי יבוא שילו ולא יקהת עמים. אוסרי לגפן עירו ולשורקה בני אתונו, כיבס ביין לבושו ובדם ענבים סוטה. חכלילי עיניים מיין ולבן שיניים מחלב. זה באמת נשמע ברכה, נשמע ברכה ברכתית. הרש"ר הירש כותב, ביהודה מצא יעקב את מה שביקש, את מנהיגו של העם היהודי, ונושא יעודו עד לדור האחרון. הוא גם מדבר על הדור האחרון עד כי יבוא שילו. משיח. מי זה משיח. שילו? עד שיבוא משיח. יעקב סוקר את הבנים שלו, הרש"ר הירש כותב, כדי למצוא את המוכשר ביותר ואת המתאים להיות מנהיג. הוא כבר דחה את ראובן, הוא דחה את שמעון, הוא דחה את לוי. הוא אמר, אתם נהדרים במה שאתם נהדרים, אבל העוצמות של התכונות שלכם לא מאפשרות לכם לעמוד כמנהיגים. אתה לבסוף נחו עיניו על יהודה והוא מכריז, אתה האיש, אתה הנבחר, אתה מאחד באישיות שלך את התכונות שחסרות לראובן בקצה אחד ולשמעון וללוי בקצה השני. הנה האיזון שלנו. הוא הולך להיות. ולמה הוא בחר דווקא ביהודה? הרי ארבע פרשות אנחנו מדברים על יוסף. ארבע פרשות. זה רבע, לא, שליש מחומש בראשית. יש 12 פרשות בחומש בראשית, ארבע פרשות מדברות על יוסף. כל הסיפור של למה יוסף, למה לא מיוסף המנהיגות? כי יהודה אתה ידוך אחיך. ליהודה יש תכונה, הוא הצליח לעשות תיקון בעצמו, יהודה, שאף אחד עוד לא הצליח לעשות, ולכן הוא נבחר. אחד זה במעשה תמר, שהוא אמר צדקה ממני, הוא הודה, הודעה באשמה, מול כולם, למרות שהיה לו את הכוח להעלים אותה. וזאת הגדולה של דוד גם. זה דבר אחד, והדבר השני,
בניסיון האחרון שהיה לו מול יוסף, כשיוסף הרי העמיד אותם, את האחים, עוד הפעם בניסיון דומה לסנריו שהיה כשמכרו אותו לישמעאלים. והפעם יהודה ניגש אליו והיה שם ריב ענקים, הוא רב איתו שלא להשאיר את בנימין במצרים, כי הוא לא יכול לעשות את זה לאבא שלו. זאת אומרת, יהודה הודה בטעותו, יהודה הודה באשמתו, והתכונה הזאת נתנה לו את את הכבוד בעצם להיות זה שאנחנו נקראים אחריו, העם היהודי, אנחנו עם יהודה, כן, ממלכת יהודה. זבולון, זבולון ויששכר הולכים ביחד, הם תמיד הולכים ביחד, למה? כי זבולון לחוף ימים משכון, והוא לחוף אוניות וירקתו על צידון. אתם סוחרים טובים, אתם סוחרים נהדרים, זה מה שאתם עושים. ויששכר, יששכר חמור גרם רובץ בין המשפטיים, וירא מנוחה כי טוב ואת הארץ כי נעמה, וית שכמו לסבול והיא למס עובר, עובד. הוא אומר, אתם, יששכר, אתם שומרים על אווירת האומה. עם ישראל, אתם אמורים להיות אתם. למה? כי אתם, יש לכם תכונה של לעמול קשה בתורה. אתם גם יודעים לעבוד את האדמה, אבל החוזק שלכם זה בלימוד התורה, וזה יסחוף אתכם. יסחוף אתכם להתנתק, להתנתק מהאדמה, להתנתק מהגשמיות, מהעבודה עצמה. ולכן זבולון ויששכר יש ביניהם סידור. הרמוניה. כן. זבולון עובד. אחד עובד ואחד עובד. כי הוא, אין לו תורה. ובכסף שלו הוא מחזיק את יששכר שלומד תורה. ומפה אנחנו לומדים שמי שמחזיק בכסף שלו, תלמידי תורה, זה נחשב לו כאילו הוא לומד תורה. לכן הוא אומר ככה, אתם זבולון, אתם יש לכם טבע של סוחרים, אתם לא מסוגלים לשבת ללמוד תורה. אבל אתם חייבים תורה כדי לאזן את את הצד המסחרי שבכם, אבל אתם יכולים לעשות, לקבל את התורה הזאת, על ידי שתתמכו באלה שיושבים ולומדים תורה, כי הם לא מסוגלים לעשות, כי קשה להם לעשות משהו אחר. זה לוקחים החרדים את הלגיטימציה? זה אני לא יכולה לענות לך, אני יכולה להגיד לך רק מה יעקב בחר, אנחנו לא נכנס פה לפוליטיקה. אבל הם גם עובדי אדמה. מי? יששכר. אז הם לא רק יושבים ולומדים, הם גם עובדים בשביל מחייתם. ולא רק זה, הם לומדים עבור כל עם ישראל. הם אלה שמחזיקים את האווירה של האומה. בלעדיהם, האומה שלנו לא אומה. כי אנחנו מאבדים את את הבסיס שלה, שזה לימוד התורה. זאת אומרת, ביחד זבולון ויששכר מהווים שלם אחד. אז זה כן. בעצם התורה והעבודה של הציונות הדתית. כן, כן, נגיד את זה. דן, דן הברכה שלו, דן ידין עמו כאחד שבטי ישראל. היא דן נחש על הדרך, שפיפון על האורך, הנושך עקבי סוס ויפול רוחבו אחור. זה מברכת לדן. אומר לך, יש יכולת לדון ולשפוט. אתה יודע מה זאת דין, דן. מה דין. אבל יש לך, יש לך תחושה שאתה לא שווה כמו האחים שלך, ולכן אתה מפחד להשמיע את הקול שלך. אז הוא אומר לו, אל תפחד, דן ידין עמו כאחד שבטי ישראל. למרות שאתה בן העמה, מבחינתי אתה אחד מהבנים שלי בדיוק כמו כולם. אל תפחד להוציא את הצד של זה שלך החוצה, מותר לך, כן? אתה במקום טוב. גד, הוא אומר לו, גד גדוד יגודנו ויוגוד עקב. לגד יש כוח צבאי גדול, יש להם יכולת צבאית, יש להם יכולת מלחמה, יכולת להילחם. והוא אומר לגד, בסופו של דבר יהיה לך נחלה בעבר השני של הירדן. אל תשכח שכשהאחים שלך יצטרכו אותך, תבוא לעזור להם. כן? אל תשכח שיש לך את היכולת לעזור להם במלחמה, כי בלעדיך זה לא ילך, כי אתה הכוח המלחמתי. כל אחד יש לו את הייחוד שלו, אי אפשר שכולם יהיו אותו דבר. לכל אחד יש תפקיד בכוח, וכשכל אחד עובד בתפקיד שלו, הכוח בשיאו. המכונה עובדת הכי טוב, נכון? אשר, מאשר שמנה לחמו והוא ייתן מעדני מלך,
הוא אומר, יש לך יכולת מהנחלה שלך, יצא הרבה מאוד, יהיה אושר גדול מהאדמה הזאת של, של שמן ולחם. למרות שזה בתחום נחלתך, לא להתקמצן. זה לא שלך פרטי. זה שייך לכולם. תחלק. אז הוא אומר, יש לך המון, אבל אל תשמור את זה לעצמך. אוקיי? כל אחד עם התכונה שלו. נפתלי, נפתלי איילה שלוחה הנותן עם רשי שפר. יש לך את היכולת, הוא אומר נפתלי, להגיע לכל מקום ומהר, כמו איילה שרצה מהר. אבל אל תשכח לחזור. אל תשכח לחזור. אל תתלה עם מה שאתה רואה בחוץ, כי בבית זה הכי הכי. כאילו, לא, לא לשכוח לחזור הביתה. אתה מתלהב מהר, אתה רץ מהר לכל רעיון, לשמוע עם רש שפר, לשמוע את זה אומר, זה אומר, וזה אומר, ואל תשכח מאיפה אתה בא, אל תשכח לחזור הביתה. אין, אתה ממהר. יוסף, מנשה ואפריים. יוסף ושני בניו. לפני שיעקב מברך את כל השבטים, מה שעכשיו אמרנו, הוא קורא קודם כל ליוסף ולשני בניו, למנשה ואפריים, ובעצם בזה הוא קובע שהבנים של יוסף הם בדיוק כמו ראובן ושמעון מבחינת הבנים. כלומר, הם חלק משבטי ישראל. והוא מברר, ואנחנו יודעים, הרי אין, אין נחלת יוסף, יש מנשה ויש אפרים. האלוקים אשר התהלכו אבותיי לפניו, אברהם ויצחק, האלוהים הרואה אותי מעודי עד היום הזה, המלאך הגואל אותי מכל רע, יברך את הנערים, ויקרא בהם שמי ושם אבותיי, אברהם ויצחק, וידגו לרוב בקרב הארץ. בך יברך ישראל לאמור, ישמחה אלוהים כאפריים וכמנשה. זה עוד לא, זאת אני ממש צמרות, הדבר הזה. אבל משיח יבוא ממי שיהודה, ולא מי... גם, יש גם משיח בן דוד. יש גם משיח בן... כן, משיח בן דוד. ויש משיח בן יוסף. יש גם את זה. ואז הוא מברך, ואז קודם כל הוא מכיל את אפרים ומנשה, למרות שהם הילדים הראשונים שנולדו מחוץ לשבטים, מחוץ לארץ ישראל, הם הילדים הראשונים של הגולה. והם הילדים הראשונים, והם הילדים הראשונים של הגולה, וזה גם המילים הראשונות של ברכת הבנים, שמברכים את הבנים, לא את הבנות, בשבת. אומרים לבנים, ישמחה אלוהים כאפרים וכמנשה. למה? למה לא ישמחה אלוהים כאברהם, יצחק ויעקב? למה ישמחה כאפרים ומנשה? כי לבנות אנחנו אומרים, ישמח אלוהים כשרה רבקה רחל ולאה אמותינו. אז למה לבנים אנחנו לא אומרים, ישמחה השם כאברהם, יצחק ויעקב? למה אנחנו אומרים, ישמחה השם כאפרים וכמנשה? וגם מכיוון שהם הילדים הראשונים שנולדו בגלות, ולמרות שהם נולדו בגלות, הם צפו כמו שמן מעל כולם, ונשארו בדרך של אבא שלהם. אז זה מה שאנחנו מברכים את הילדים שלנו, תישארו בדרך של אבא שלכם. יפה. זה הברכה, לא להתבולל. כמו שאפרים ומנשה יכלו במקום הכי נמוך בעולם, במצרים, בערבת הארץ, לשמור על הזהות שלהם, ככה גם אנחנו מברכים את הילדים שלנו, שידעו לשמור על הזהות שלהם. ואז הוא מברך את יוסף. תוכל מזה, תמדור איתי פעמיים, תודה. איזה מי הם זה? זה נקי, לא? תמי פה. תודה רבה. ברוך אתה, אדוני, מלך העולם, שהכל יהיה בדברו. בן פורת יוסף, בן פורת עלי עין, בנות צעדה עלי שור, וימררוהו ורובו והסתמוהו בעלי חיצים, ותשב באיתן קשתו ויפוזו זרועיו ידיו מידי אביר יעקב, משם רואה אבן ישראל, מאל אביך ויעזרך ואת שדי ויברכה, ברכות שמיים מעל, ברכות תהום רובץ תחת, ברכות שדיים ורחם, ברכות אביך גבוה על ברכות הוריי, עד תאוות גבעות עולם, תהיינה לראש יוסף ולקודקוד נזיר רחב. הוא מכתיר את יוסף בעצם, הוא אומר לו, מלך היופי. זה אתה. תחשבו על זה בעצם. ראובן הוא הבן הבכור, אבל את יוסף הוא מכתיר, לא, ראובן הוא הבן הראשון. לא, את יוסף הוא מכתיר כבכור, כי יוסף מקבל כפול. הוא מכתיר
הוא מקבל שתי נחלות, שזה בעצם מה שמגיע לבכור. ולמה? הרב מנחם ליבטה כותב, יעקב עדיין מחשיב את רחל לאשתו העיקרית, החשובה והאהובה ביותר, כן? יחס שמתבטא גם בדברי יהודה ליוסף בתחילת פרשת ויגש. הוא אומר ליוסף, ויומר עבדך אבי אלינו, אתם ידעתם, שהוא אמר להם, ויומר עבדך אבי אלינו, אתם ידעתם כי שניים ילדה לי אשתי. הוא כאילו, איזה אשתו ילדה לו שניים? רחל. ועל כן ניתן את הבכורה ליוסף, בנה הראשון של רחל, אף שראובן הוא בנו הראשון של יעקב. של לאה. של יעקב. ולמרות זאת, יוסף צריך להיזהר, היפה תואר הזה, שכל הבנות צעדו ועשו לו תערוכות כדי שיסתכל עליהם, כן, שהוא צריך להיזהר מלהתגאות על אחיו, אבל גם הוא כבר עשה את התיקון שלו. כי כשהוא גילה להם מי הוא, והיה לו את ההזדמנות בתור שליט מצרים להתנקם בהם, הוא לא, כשהוא לא עשה את זה, הוא אמר להם, ואתם חשבתם עליי רעה, אלוקים חשבה לטובה, למען עשה כיום הזה להחיות עם רב. אתם חשבתם שאתם עושים לי משהו רע, אבל השם שתכנן את כל הסיפור הזה, חשב לטובה כדי שאני אהיה כאן להכין לכם אוכל להחיות את כל העם הזה. אז אתם לא צריכים, אני לא הולך להתנקם בכם, אני לא אעשה לכם, אין לי כעס אליכם, אני יודע שזה לא אתם עשיתם את זה, אלא יד השם בדבר. ולבנימין הקטן הוא מברך, בנימין זאב יטרף, בבוקר יאכל עד, ולערב יחלק שלל. אומר צעיר הבנים, קטן קטן, נראה תמים תמים, אבל הוא יטרוף זאבים גדולים, את צודקת, את שאול. הוא יטרוף זאבים גדולים, ולא רק שאול, מרדכי בן ימיני. מרדכי, מגילת אסתר, מרדכי הוא גם בן שבט בנימין. כתוב מרדכי בן ימיני. אז אפילו שאתה קטן, יש לך את הכוחות לטרוף זאבים מאוד גדולים ומפחידים, תסמוך על הכוחות שלך. גם דוד הוא... יהודה. הוא מסכם הרב מנחם ליבטג, כפי שלמדנו, הבחירה בעם ישראל לאחר דור הפלגה נועדה ליצור מודל שינחה את האנושות כולה לאמונה בהשם. האנושות מורכבת מעמים שונים, לכל אחד אופי משלו ושאיפות משלו. ומכיוון שמטרת עם ישראל היא להביא את כלל האנושות להרמוניה ולשיתוף פעולה מתוך הכרה בהשם, הוא צריך, כאילו העולם, מודל לחיקוי. המודל לחיקוי זה המודל הזה שלנו. לשקף שיתוף פעולה בין שבטים שונים לגמרי במהות שלהם, באופי שלהם, בתכונות שלהם, בחוזקות שלהם, בחולשות שלהם, למען מטרה משותפת. כשדברים שונים משתפים פעולה למען מטרה משותפת, נהיית איזושהי שלמות שלא יכולה להיווצר בשום דרך אחרת לבד. רק הביחד של כל החלקים השונים האלה, כמו פאזל, שמרכיבים כל חלק לבדו, לא יכול להשיג את מה שכל החלקים ביחד מסוגלים להשיג, שזה תמונה ברורה. כן? לבד הם לא יכולים לייצר את התמונה הזאת. כך מהווים צאצאיו של אברהם אבינו, ברכה לכל העמים. ובסוף פרשת הברכות כתוב, כל אלה שבטי ישראל 12, וזאת אשר דיבר להם אביהם, ויברך אותם איש אשר כברכתו ברך אותם. כל אחד קיבל את הברכה שהוא צריך. כל אחד קיבל את האהבה כמו שהוא צריך לקבל את האהבה. אם אנחנו מחפשים את חנוך לנער לפי דרכו, הנה זה. זה החנוך לנער על פי דרכו. כל אחד צריך לקבל את מה שמתאים לו. אין כאן איזה שבלונה שמתאימה לכולם. אין שווה בשווה. אי אפשר לתת שווה בשווה מכיוון שאף אחד לא שווה לאף אחד. וכל אחד צריך לקבל בדיוק את מה שמתאים לו. כדי שהוא יוכל לסגשג ולפרוח. אז אמרנו, אנחנו מסכמים שהאהבה, מה שהוא מלמד אותנו יעקב, שאהבה הורית טובה ויעילה, באה לידי ביטוי
העצמה שהיא לא רק עידוד של הדבר הטוב, אלא דווקא להצביע ולעזור, לעבוד על הטעון שיפור, כדי שהפוטנציאל הגדול של הבן אדם יוכל לצאת לאור, כי שם הוא נמצא. אבל באמצע כל סדרת הברכות האלה, בדיוק באמצע, יש איזה פסוק. בפסוק הזה אומר, לישועתך קיוויתי אדוני. באמצע הכל. זה נראה כמו השמה של החנוכיה, אם מציירים את זה, את הברכות, זה נראה כמו שמה של מנורה, כאילו פתאום באמצע, לישועתך קיוויתי, באמצע של הברכות, בדיוק באמצע. למה? זה אותם, זה לדעתי. כי בלעדיו אין כלום. אם מי שרוצה לעבוד על עצמו, על המידות שלו, צריך להגיע קודם כל למקום של יראת השם, אהבת השם, כדי שיהיה לו את הכלים לעבוד על מה שהוא צריך לעבוד. אחרת אין את הכלים. את הכלים מקבלים כאן, בלימוד הזה, בשינון הזה. אז אני באמת מאחלת לנו שנדע ליישם את הדברים האלה לא רק על הילדים שלנו, אלא בעיקר על עצמנו. לקחת את הרעיון הזה אל עצמנו ולהסתכל על התכונות שבאנו, שאנחנו תופסות אותן כתכונות חלשות, או תכונות לא טובות, או תכונות לא יפות, או מה שזה לא יהיה, ולהבין שדווקא בתוך התכונה הזאת, שאת לא אוהבת בעצמך, מסתתר שם איזשהו פוטנציאל עצום שעוד לא גילית. אם רק תדעי איך לגשת למקום הזה. והגישה הכי נכונה היא תמיד באהבה. לא רק לאחרים, אלא גם לעצמנו. כל אחת לעצמה. לא לבוא במקום שיפוטי, אלא לבוא במקום של אהבה. ובחרתי שיר. כמעט. איך לא? אבל כמעט. גוזל. לא, ממש לא. אבל ממש לא. חתוך את השמיים. אבל אמרתי כמעט, אז מי כן? אם לא, אם לא, לא, אני אקריא לכם את המילים. השעה מאוחרת, הרחבות ריקים מאדם, לאורך הטיילת הפנסים דולקים, רגע, ואפשר לראות את הים, ואתה מרגיש שאתה האיש הכי בודד בעולם. מוצא את עצמך הולך נגד הרוח. אף מכונית, חכו רגע, אף מכונית לא עוברת, גשם שוטף את העיר. הרוח מתגברת ועושה שמות ברחוב שאתה מכיר. ואתה שיקור שרועד מקור ונכנס עם הראש בקיר. אתה לא היחיד שהולך נגד הרוח. הולך נגד הרוח, המדרכה מתנדנדת. אני סומך על הגשם שימשיך לרדת. שימשך הלילה, אהובתי על פחד, תמיד הכי חשוך, לפני עלות השחר. אוקיי, זה שלום חנוך מהשיר נגד הרוח. אוקיי, אוקיי, אז אני חושבת, שלא, אני הקשבתי לאמיר דדון, לא ראיתי אותו בהחיה, אז אני לא מדברת על ההורמונים, ולא מחליטה מההורמונים שזה אושר יפה. זה מהאוזן. מה פתאום, שלום חנוך כתב את השיר. שלום חנוך, מילים ונחן, באלבום, אלבום רק בן אדם 1988. אבל לפני שאנחנו מסיימים ושומעים את השיר, השיעור מוקדש לעילוי נשמת אילנה בת נעמה, רוח השם תניחה בגן עדן, היום זה 30 לפטירתה, ולהבדיל אלף אלפי הבדלות, לזכות גל יצחק בן סמדר וניקול מרים בצרה שיזכו בזרע של קיימה, ולרפואה שלמה של יצחק בן מרים, אמיליה בת אסתר, שלומית בת רחל וסינדי שמחה בת מירנדה, בתוך שאר חולי עמנו ישראל. אמן. שכל החולים. וזיווג לגילי. בתקווה. בתקווה. אמן. Thank you.
בשביל הקטע, אחר כך נשים את אמיר דדון.